האופיואידים בשמם המודרני היו קרויים אופיאטים לפני כן, מוכרים לעולם כבר הרבה מאוד שנים. יש לנו עדויות על שימוש במרכיבים של צמח הפרג שהכילו אופיואידים כבר, או אופיאטים למען האמת, כבר לפני 3,000 שנה. אבל למעשה מה שקורה בעולם המודרני מתרכז ב-30 השנים האחרונות בכל מה שקשור בטיפול באופיואידים, ואנחנו רואים שיש מגמות, כמו שאמר ציקי, סותרות בנושא הזה, ועומד סימן שאלה, אני חושב, די גדול לגבי לאן פנינו מועדות בנושא של שימוש באופיואידים. אבל המברכים הזכירו כבר לפניי את חלק מהיקף הבעיה, אז בואו נראה למה בכלל אנחנו צריכים להשתמש בהם ומה האפידמיולוגיה של כאב. אז אנחנו נוהגים להתייחס, לפחות בהקשר הזה של תרופות אופיואידיות, לכאב בשלוש נקודות ראות. הראשונה היא הנושא של הכאב הפוסט-אופרטיבי, שעליו דרך אגב יש קונסנזוס חד משמעי לגבי הצורך בטיפול באופיואידים. אנחנו מדברים על כך שבעולם הערכות היא שנערכים מדי שנה כרבע מיליארד ניתוחים, ובערך מחצית מן החולים, לפחות אלה שיש להם נתונים מן העולם המערבי, סובלים מכאב שהוא clinically significant, זאת אומרת כאב שמצריך איזושהי התערבות טיפולית. זאת הגדרה של clinically significant. הוזכר גם הנושא של סרטן, שבאמת אנחנו רואים שהאפידמיולוגיה, לפחות יש עלייה במספר חולי הסרטן בעולם, ללא ספק עלייה בתמותה באופן יחסי מסרטן, מכיוון שהתמותה ממחלות אחרות פוחתת. ומדובר על כך שיש בערך 15 מיליון מקרים חדשים או אבחונים של חולים חדשים מסרטן מדי שנה בעולם. וסקר שנערך באירופה בערך לפני כ-10 שנים מדבר על כך שהטיפול בחולי סרטן לא השתפר בהרבה מאז שאנחנו מכירים אותו, ואנחנו רואים שבערך, כמו שרואים כאן בגרף, שלושת רבעי או שני שליש או שלושת רבעי מחולי הסרטן, כאן אנחנו רואים זה בצד האדום, זה סקר אירופאי, הצהוב זה אנשים שהם ללא כאב, הרוב המכריע במדינות שונות באירופה, הרוב המכריע של החולים סובלים מכאב, ועוצמת הכאב, כמו שאנחנו רואים כאן, היא לפחות למעלה מבינונית. זאת אומרת, על סקאלה שבין 0 ל-10 אנחנו מדברים על ממוצע של סדר גודל של 6, שישראל לצערנו, גם מבחינת מספר החולים שסובלים מכאב וגם מבחינת עוצמת הכאב, אנחנו רואים זה כאן בעמודה הזאת, לא מאוד מצטיינת. ההיבט השלישי שישנו אחרי כאב אקוטי וכאב אונקולוגי הוא כאב כרוני, וזה סקר שנערך שוב באירופה וכלל מספר גדול של חולים. אנחנו מדברים על כך שלמעשה על אפידמיולוגיה של כאב כרוני, קרוב ל-20% מהאוכלוסייה בעולם המערבי, לפי חלק מהסקרים שישנם באוסטרליה ובארצות הברית, מדובר אפילו על 25% או 30% מהאוכלוסייה המבוגרת, אנשים שסובלים מכאב כרוני, וכאב כרוני נוטה להישאר לאורך זמן, כמו שאנחנו רואים כאן, זה שוב מאותו סקר, חלק עמוק יותר של אותו סקר, אנחנו רואים שבערך חצי מהחולים סובלים מכאב שנמשך לאורך 10 שנים. זאת אומרת, מה שמחייב, בניגוד למשל לכאב אקוטי, שהוא מחייב התערבות טיפולית בדרך כלל קצרת מועד, ובחולי סרטן זה משהו בדרך כלל בטווח האמצע, כשאנחנו מדברים על חולים כאב כרוני, אנחנו מדברים על צורך באסטרטגיה טיפולית ממושכת. זאת אומרת, על פני שנים של טיפול, מה שכמובן מעורר מחשבה לגבי איזה תרופות ואיזה אמצעי טיפול, באיזה אמצעי טיפול נכון להשתמש. ואם אלה פני הדברים, וסך הכל ברפואה הכלי היעיל והנפוץ ביותר לטיפול בכאב הוא תרופות, אז אנחנו מדברים על תרופות או על הפרמקותרפיה שישנה, שמכילה קבוצות עיקריות של תרופות, שרובנו מכירים את התרופות האנטי-אינפלמטוריות, אלה התרופות המסורתיות לשימוש בכאב כבר למעלה מ-100 שנים. אנחנו מדברים על תרופות אנלגטיות פשוטות, שבארץ יש לנו למשל אקמול ואופטלגין. אנחנו מדברים על תרופות אופיואידיות, שנחלקות לשתי תת-קטגוריות, אופיואידים חלשים יותר לכאב מתון יותר ואופיואידים חזקים לכאב חזק, אבל התרופות האופיואידיות. ואנחנו מדברים על קבוצות אחרות שבהן בדרך כלל עושים שימוש אנשים שעוסקים יותר לעומק בכאב. אבל סך הכל מה שעומד לרשות הרפואה, הייתי אומר הראשונית ואולי גם השניונית,
היא שלושת קבוצות התרופות האלה העיקריות, התרופות האנטי-אינפלמטוריות, התרופות האנלגטיות והתרופות האופיואידיות למיניהן. ואנחנו רואים באמת שנעשה שימוש גדול בתרופות האלה. אותו סקר שהזכרתי על כאב כרוני בדק את שימוש בתרופות השונות. אז אנחנו רואים שאנחנו חברים כאן את ה-NSAID, ואז זה באמצע שנות ה-2000. פורסם הסקר, זאת אומרת הוא נערך בתחילת שנות ה-2000. אנחנו רואים שסדר גודל של 50% מהאנשים שסובלים מכאב כרוני מטופלים ב-NSAIDs, בערך שליש לוקחים אופיואידים, וסדר גודל של 20% משתמשים באנלגטיקה פשוטה, השאר משתמשים בתרופות אחרות. אבל סך הכל עיקר השימוש הוא באמת בשלושת הקבוצות התרופות האלה. והתחושה הייתה אז, וזה בתחילת או לקראת אמצע שנות ה-2000, בערך לפני 10 שנים, שאם אנחנו מדברים על המטוטלת של טיפול בכאב, הייתה תחושה שאנחנו הולכים בכיוון הנכון. אם היינו לפני כן באופן חד משמעי באנדר טריטמנט, זה בערך לפני 30 שנה, או אפילו קצת פחות, שלא לדבר על תקופות קדומות יותר, אז הייתה מגמה ללכת לכיוון הנכון, לכיוון של reasonable treatment. לא לדבר על over treatment, אבל הכוונה הייתה שהמגמה הולכת בכיוון נכון. אלא שמאמצע שנות ה-2000, למעשה חלו מספר שינויים בתפיסה שלנו לגבי הנושא שבעיקר בטיחות בתרופות האלה, מה שעורר שאלות לגבי נכונות או לגבי המשך תנועה של המטוטלת בכיוון שבו היינו רוצים שתנוע. והמשבר הראשון היה משבר למעשה earthquake או crisis, אם תרצו לקרוא לזה כך, של הנושא של ה-NSAIDs והקוקסיבים, שהתקבלו נתונים על כך שמעבר לטוקסיסיות הגסטרו-אינטסטינלית שאנחנו מכירים, אנחנו רואים שהיו אירועים מצטברים עם חשיפה ממושכת יותר לשימוש של מאורעות טרומבואמבוליים, עד כדי כך שבאמצע שנות ה-2000, ב-2005, גם ה-EMEA, הוא המקביל של ה-FDA באירופה, הוציאו הנחיות חד משמעיות שיש להשתמש בתרופות האלה, בתרופות נוגדות הדלקת, במינון הנמוך ביותר, למשך הזמן הקצר ביותר, וזה כולל את כל נוגדי הדלקת הנון-סטרואידליים, והמחשבה הייתה על טוקסיסיות, בעיקר, שוב, כמו שאמרנו, מאורעות טרומבואמבוליים, זאת אומרת התקפי לב וסטרוקס, בעיקר כאירועים משמעותיים. עברו מספר שנים, והופיע אפילו הקצנה נוספת, והאמריקן הארט אסוסיישן בשנת 2011 בעיתון מאוד מכובד שנקרא סירקוליישן הוציא עוד מאמר נוסף לגבי נושא ה-NSAIDs והגביל עוד יותר בתת אוכלוסייה, אבל כל אותם אנשים שעברו אי פעם אירוע קרדיאלי, זאת אומרת הכוונה היא MI, והם קובעים או ממליצים, וזה איגוד שיש לו כוח והשפעה, שאין להשתמש אפילו לטווח קצר, לזמן קצר, אפילו במינון קטן, ב-NSAIDs, לאנשים עם היסטוריה אפילו רחוקה של התקף לב בחייהם. מה שמגביל עוד יותר ומעלה את רמת הסיכון בתרופות האלו. אבל לא רק ה-NSAIDs ולא רק נוגדי הדלקת זכו לאיזושהי חוותה, אם נקרא לזה כך. אנחנו רואים שוב FDA מוציא בשנת 2011 הנחיה לגבי הפחתת המינון של פרצטמול. זאת אומרת, אם בחלק מתרופות המרשם לפחות שהכילו פרצטמול היו עד אז גם 500 מיליגרם של פרצטמול, הוא הגביל את זה ל-325 מיליגרם, והוריד למעשה או המליץ להפחית את המינון היומי של פרצטמול מ-4 ל-3 גרם. עכשיו, להזכירכם, ברוב הגיידליינס שקיימים כאן עד היום, התרופת הבחירה לטיפול באוסטרואטרייטיס, וזה אחד מסוגי הכאב השכיחים ביותר שישנם באוכלוסייה המבוגרת, הוא טיפול ב-NSAID, בפרצטמול, זה קו ראשון, לפרצטמול 4 גרם. עכשיו, הורדנו למעשה רבע מן המינון שעומד לרשותנו, ופרצטמול בתור תרופה לא פוטנטית, יוצרת צורך בשימוש בתרופות נוספות. הקו הבא הוא בדרך כלל NSAIDs, אבל גם ה-NSAIDs מוגבלים, ובעיקר באוכלוסייה כזאת, אוכלוסיית הגיל המאוחר, המבוגר, שחלק מהם יש לו גם גורמי סיכון, חלק כמו שראינו עברו כבר התקפי לב או שהם בסיכון גבוה, מוגבר להתקפי לב, כך שהשימוש גם בתרופות האלה פחת. האופיואידים נותרו למעשה איזושהי תרופה
או קבוצה של תרופות שיחסית נחשבה אז, למעט מגבלות שהיו ידועות לבטוחה, אבל ראינו שגם אחד מהתרופות שהיו פופולריות בארץ לפחות, גם במידה רבה בארצות הברית ובאנגליה, שהיא שייכת לקבוצת האופיואידים, הפרופוקסיפן שהייתה כאן בפרוקסול ובאלגוליזין, תרופה מאוד שכיחה, שהיא גם הוצאה משימוש בגלל קרדיאק טוקסיסיטי, הערכת QT ומקרים של מוות כתוצאה משימוש בפרופוקסיפן, והיא הוצאה בהתחלה משימוש באנגליה ואחר כך בארצות הברית, בסופו של דבר באיחוד האירופאי, וגם משרד הבריאות למעשה הוציא אותה לחלוטין משימוש גם בארץ. אז אם אנחנו מסתכלים שוב על כל הפרמקותרפיה שעומדת לרשותנו, אז מבין שלוש קבוצות עיקריות אנחנו רואים שיש לנו הגבלה מאוד גדולה בשימוש בתרופות אנטי-אינפלמטוריות, אנחנו רואים שיש הפחתה בשימוש בסימפל אנלג'זיקס, ואז אנחנו צריכים להתמקד באופיואידים ולראות איך אנחנו משמרים אותם, כי זאת אבן היסוד לטיפול ללא ספק בכאב אונקולוגי, בכאב פוסט-אופרטיבי, ועם היסוסים הייתי אומר מסוימים בנושא של כאב כרוני גם כן. אם אנחנו מסתכלים על השימוש באופיואידים, וישנה רשות, בתיה הזכיר אותה, שנקראת INCB, International Narcotic Control Board, יושבת בארצות הברית, במדיסון, בוויסקונסין, הם אוספים נתונים ממדינות על שימוש באופיואידים, שימוש רפואי באופיואידים במדינות למעשה בכל העולם, כמעט בכל מדינות העולם. ואנחנו רואים כאן, זאת התמונה שישנה העדכנית ביותר ל-2012-2013, ואנחנו רואים כאן שיש למעשה שלוש קבוצות שבהן, או שלוש רמות של שימוש באופיואידים במדינות העולם. קבוצה אחת היא מסומנת כאן באדום, זה בעיקר צפון אמריקה, אוסטרליה, וכאן יש לנו במדינות גרמניה ואנגליה, לא כל במרחה הבריטית, אבל אנגליה עצמה, למשל לא באירלנד. אנחנו רואים שבמדינות האלה שמסומנות באדום יש שימוש במינונים גבוהים יחסית של אופיואידים. המינון נבדק, דרך אגב, זה איזושהי יחידת חישוב שמדברת על מיליגרם לאוכלוסייה, לכלל האוכלוסייה, כמדד עולמי שישנו. אנחנו נחזור לזה בהמשך. קבוצה שנייה זה קבוצה למעשה שמכלילה את רוב שאר העולם. זה אסיה, אפריקה, דרום אמריקה ואזורים נוספים, שבהם בגוונים שונים אנחנו רואים שימוש מועט, או חסר שימוש כמו שאנחנו רואים בלבן, או שימוש, אבל ברמות, למרות הגוונים השונים, ברמות שונות, אבל רמות נמוכות ברוב שאר העולם. עוד חלק קטן בעולם, שזה סקנדינביה, רוב מדינות מערב אירופה, כולל אותנו, ישראל, קטם קטן, אנחנו רואים שבהם נעשה שימוש ברמות ביניים שנראות רמות סבירות. הייתי אומר, בין שתי הקצוות הללו של שימוש גבוה מאוד לבין שאר העולם. וה-INCB עוקב אחרי, הרשות הזאת עוקבת אחרי השימוש באופיואידים במשך די הרבה שנים, וזאת למעשה מה שאנחנו רואים כאן, זאת המגמה העולמית. זה למעשה צריכת האופיואידים על פני שלושה עשורים, החל משנות ה-80, עד אז, כמו שאמרתי לכם, לא היה למעשה כמעט שימוש באופיואידים, זה היה ממש ספורדי, פה ושם היו נותנים לאנשים זריקות של מורפין לצורך שיקוך כאב אחרי ניתוח, קצת לחולי סרטן, ואנחנו רואים שכמעט ולא היה שימוש. אנחנו רואים שבמשך שלושת העשורים יש עלייה מאוד דרמטית, אם כי התמתנות לפחות בעשור האחרון. אבל אם אנחנו מסתכלים על הגרף הזה, אנחנו שוכחים או כמעט מתעלמים מקו נוסף. זה לא ציר ה-X פה, זה במסומן בצבע קצת אחר, זה מה שקורה במידל איסט, ובשאר, במזרח התיכון להוציא את ישראל, כמו שאמרנו, ישראל חריגה, אבל סביבנו, אנחנו רואים שבמשך שלושת העשורים האלה אין למעשה עלייה בשימוש באופיואידים. מה קורה בשאר אזורי העולם? אנחנו רואים שוב באפריקה, כאן תמיד הקו השחור זה הצריכה העולמית, באפריקה אנחנו רואים שבהודו, ואולי בלטין אמריקה יש קצת, או באמריקה הדרומית והלטינית, אנחנו חושבים שיש קצת עלייה, אבל סך הכל אנחנו רואים שבהרבה מאוד מדינות, או בהרבה מאוד אזורים בעולם, אין את אותה מגמה של שימוש באופיואידים, כך שזה לא מפתיע, אבל לא דבר חד משמעי. מה המשמעות של היעדר שימוש או של חוסר שימוש באופיואידים? אני לא מדבר על חולים כאב כרוני, אבל גם חולים שעוברים ניתוח וגם חולים שסובלים מסרטן ולא מקבלים למעשה טיפול אנלגטי. אנחנו יודעים שבשני המקרים האלה, בשני המצבים האלה או בשתי קבוצות החולי האלו אי אפשר להפחית את הכאב בצורה סבירה ללא שימוש באופיואידים.
בואו נעשה קצת זום אין ונראה מה קורה בארצות הברית, כי ארצות הברית זאת מדינה שאנחנו כמובן עוקבים אחריה, ואנחנו רואים כאן, למעשה, אם אנחנו מנתחים את שלושת העשורים האלו, אנחנו רואים שיש למעשה שלושה שלבים. השלב הראשון הוא כמו שדיברנו קודם, שלא נעשה כמעט שימוש. באמצע שנות ה-80, בעקבות פרסום הקווים המנחים של ה-WHO, של ארגון הבריאות העולמי לטיפול בכאב סרטני, אנחנו רואים שיש איזו עליית מדרגה ותחילת עלייה שנמשכה בערך 10 שנים או קצת יותר. זאת קפיצה ראשונה. קפיצה שנייה, או השינוי בזווית של הגרף, אנחנו רואים כאן באמצע או לקראת שנות, סוף שנות ה-90, וכאן אנחנו רואים התחלת שימוש שהיא עלייה מאוד דרמטי באופיואידים, כי לא בגלל העלייה בשימוש בכאב סרטני, אלא בכאב כרוני. ומכיוון שהאוכלוסייה, כמו שראינו, של חולים שסובלים מכאב כרוני היא עצומה, מספיק שאנחנו נותנים אפילו מינונים נמוכים של אופיואידים, אבל אוכלוסייה רחבה תהיה את אותה עלייה שאנחנו רואים כאן. באמצע שנות ה-2000 אנחנו רואים כאן שינוי במגמה, וכאן אנחנו מתחילים לדבר, או לראשונה אנחנו מתחילים לדבר, או להתקל בפרסומים, בקשר לנושא של אוברדוז, זאת אומרת של שימוש יתר באופיואידים. דרך אגב, גרף דומה לזה יש למשל באוסטרליה ובאנגליה, דומים בעצמם. ומה הדיווחים? אז הנה למשל זה דיווח מה-Center of Disease Control בארצות הברית משנת 2011, ואנחנו רואים Vital Signs, Overdose of Prescription Opioid for Pain Relief. אנחנו רואים שוב באנגליה, British Medical Journal, במאמר מערכת, מדבר opioids in the UK, what is the problem, מתחילים לדבר על כך שאנחנו נתקלים, למעשה עברנו עם המטוטלת לכיוון של overuse לפחות בחלק מן החולים. והמשמעות היא שאנחנו רואים פחות אנלגזיה ויותר סוקסיסיטי. אם המשוואה הזאת הייתה, או הייתה לנו תחושה שלפחות לגבי אופיואידים, לרוב האוכלוסייה, לרוב האנשים שמקבלים אותם, הכיוון הוא, רוב המשקל הוא לכיוון של אנלגזיה ופחות לגבי טוקסיסיטי, אנחנו רואים פתאום שיש איזשהו שינוי במגמה ויותר טוקסיסיטי. עכשיו, על מה אנחנו מדברים בטוקסיסיטי? מה הדברים שמטרידים את העולם המערבי בנושא של טוקסיסיטי מאובריוז? אז שלושה מרכיבים עיקריים ישנם. אחד הוא כל הנושא של אביוז ואדיקשן, השני הוא נושא של מה שקרוי opioid induced hyperalgesia, אני תכף אגיד על זה מספר מילים. והדבר השלישי הוא, בניגוד למה שנאמר פה, יש אמנם חשש גדול מאוד מדיכוי נשימה מאופיואידים, אבל אנחנו לא מדברים על תמותה שהיא נובעת מדיכוי נשימה, אלא כנראה במנגנונים אחרים, אבל אנחנו מדברים, בפירוש מדברים על opioid related death. אז מה שלושת הדברים האלה? אחד זה ה-addiction, ששוב אנחנו רואים את שני הקצוות, או את חרב הפיפיות, כמו שהזכיר הציקי, מצד אחד improve analgesia, מצד שני abuse and addiction. אם תפתחו את המהדורות החדשות, וזה חסר על עצמו, החדשות ביותר של ספרי הפרמקולוגיה, כולל גודמן וגיטמן, אני אכתוב לכם שחולים שלוקחים אופיואידים, לאור הזמן מתמכרים להם. אנחנו מדברים על אחוזים, חלקי אחוזים במקרה הטוב, או עד 5%, תלוי שוב באיזה אוכלוסייה אנחנו מדברים, של אנשים שיכולים באמת להגיע למצב של אדיקשן או אביוז, אבל סך הכל הרוב המכריע של אנשים שיקבלו אופיואידים, אפילו לאורך זמן, הרוב המכריע, אנחנו מדברים 95%, סדר גודל 95% ויותר באוכלוסייה, ייהנו קרוב לוודאי מאיזשהו אפקט אנלגטי כתוצאה משימוש בתרופות הללו. הנושא השני הוא נושא פרדוקסלי, מה שקרוי opioid induced hyperalgesia, שבחלק מהחולים לפחות, באופן פרדוקסלי, במקום לקבל אפקט אנלגטי כתוצאה משימוש באופיואידים, אנחנו מקבלים תופעה הפוכה שאופיואידים להפך, הם מגבירים את הכאב. זאת אומרת, יש איזשהו שינוי במערכת הכאב, אופיואידים מחוללים שינוי, קרוב לוודאי ביולוגי, בניגוד לאדיקשן שיש לה רק מרכיב ביולוגי, אבל גם מרכיבים אחרים מאוד מאוד משמעותיים, פסיכולוגיים, סוציאליים ואחרים, התנהגותיים וכו'. כאן אנחנו מדברים על התופעה שאנחנו חושבים שיש לה מרכיב ביולוגי, עדיין לא ברור הוא ברמה של מערכת העצבים המרכזית, או ברמה של רצפטורים לאופיואידים, אבל בכל מקרה מופיעה תופעה הפוכה. אנחנו רואים כאן בגרף הזה תוצאות של מחקר שבוצע אצלנו, לידי היום היא דוקטורנטית שלנו, אותה מסטרנטית בשם אריקה סוזן, והיא בדקה את האפקט האנלגטי של תרופה אופיואידית הידרומורפון, בדקה את הנושא של אנלגזיה והיפרלגזיה, ומצאה יחס למעשה הפוך ממה שאנחנו מצפים. אנחנו רואים קורלציה שלילית בין מינון האופיואידים לבין האנלגזיה, ולהפך יחס ישר
או קורלציה בין מינון האופיואידים לבין התפתחות התופעה שנקראת היפרלגזיה, וכמובן אפקט הפוך בין היפרלגזיה או קורלציה הפוכה לבין אלגזיה. זאת אומרת, בחלק מהאנשים, בעיקר קרוב לוודאי מאלה שנדרשים למינונים בטווחים העולים וגדלים של אופיואידים, קרוב לוודאי אלה הם אותם אנשים שאצלם חל השינוי, אותו שינוי ביולוגי, וכמו שאמרתי, אנחנו לא יודעים איפה הוא מתחולל, אבל מביא למצב שבו במקום אפקט אנלגטי אנחנו רואים אפקט של היפר-אלגזיה. הנושא השלישי שמטריד אותנו זה נושא של opioid related death, והמאמר הוא אולי אחד המצוטטים ביותר, זה מאמר מערכת שוב שיצא מהפרספקטיב, זה דומה למאמר מערכת שפורסם בשנת 2010 ב-New England Journal of Medicine, הוא מדבר על כך שארצות הברית לפחות נשטפת בגל של אופיואידים, שימוש באופיואידים, כמו שאמרנו, לכאב כרוני, ובמקביל גל של תמותה כתוצאה משימוש, מהשימוש בתרופות האופיואידיות. והם נותנים קצת פירוט באותו מאמר, ואם אנחנו רואים כאן שוב במשך משנת 70 עד כאן כמעט סוף שנות ה-2000, סוף סדר גודל של 30 שנה, אנחנו רואים את אותם מקרים של תמותה מ-accidental overdose. זאת אומרת, לא אנשים שלקחו את האופיואידים באופן מכוון כדי בניסיון אובדני, אלא אנשים שבגלל טעויות של רישום, טעויות של לקיחה, הגיעו למצב של תמותה. ואנחנו רואים במשך אותה תקופה עלייה פי 10 במספר או בכמות האנשים שמתו כתוצאה משימוש באופיואידים. המחשבה היא שזה איזושהי הפרעה קרדיאלית ולא דיכוי נשימה. זה בדרך כלל מופיע אצל אנשים שעושים בשימוש בתרופות לאורך זמן. ולא בחשיפה אקוטית, בחשיפה אקוטית, זה המצב שבו אנחנו יכולים לראות את הפסקות הנשימה, ויתרה מכך, אם אנחנו מסתכלים על אותם אחוזים, אנחנו רואים שהרוב המכריע של אנשים שמתו כתוצאה מ-accidental overdose, זה כתוצאה מתרופות מרשם, ולא מקוקאין או מהרואין, שאנשים משתמשים ברחוב, נרקומנים ומזריקים לעצמה overdose, ויוצרים אוברדוז ותמותה כתוצאה מכך. ייתכן ששוב חלק מהמרצים התייחסו בנושא של בטיחות, אחר כך בהרצאות, לממצאים הללו. בכל אופן תופעה שהיא מאוד מדהיגה. ושוב, אבל אם אנחנו מוכנים, ואני רוצה להזכיר לכם את אותה תמונת מפת העולם שראינו קודם לכן, ראינו את נורס אמריקה, את ארצות הברית וקנדה, ועוד מדינות ספורות אחרות שצבועות באדום, אלה שנצרכים אצלם אופיואידים באופן מוגזם, באופן מוגבר, הייתי אומר. אבל זה, אלה שוב נתונים מה-NCB. תראו מה קורה. זה אחוז צריכת האופיואידים, מכלל צריכת האופיואידים לשימוש רפואי בעולם, וזאת ארצות הברית. הם 5% או 6% מאוכלוסיית העולם, והם צורכים חצי מהכמות האופיואידים בעולם. כך שהדבר הזה שאנחנו רואים, זה דומה שוב באוסטרליה ביחסים, באותו יחס וכולי. תראו מה קורה ביפן, למשל, היחס הוא שונה לגמרי, ושם כמעט אין שימוש דרך אגב בכלל באופיואידים, בוודאי שלא מקרים של תמותה. אז שוב, אותו גרף כמו שראינו לאורך השנים, זה מה שקורה בארצות הברית, ובואו נעבור אלינו ונראה מה קורה אצלנו, ונסתכל על הגרף שלנו. הגרף נראה כמעט אותו דבר. קצת בפיגור העלייה, אבל עלייה מאוד חדה, ואותם שלוש מגמות כמו שראינו כאן. אז האם אצלנו יש overdose או מקרים של תמותה, או כמו שראינו opioid-induced hyperalgesia, כמו שאנחנו רואים בארצות הברית, סך הכל אנחנו מסתכלים על אותו גרף. הנה שוב, זה הגרף בארצות הברית, זה הגרף שלנו. אלא שאם אנחנו מסתכלים, כמו שתמיד אומרים, צריך להסתכל על המספרים או על השורות הקטנות, אז זה ארצות הברית, וכאן המינונים, כמו שאמרתי לכם, שנמדדים במיליגרם פר אדם, לא פר חולה, פר אדם באוכלוסייה באותה מדינה. אז בארצות הברית בשנות ה-80 הם היו על סדר גודל של 100, ועכשיו אנחנו מדברים על סוף שנות ה-2000, על סדר גודל של 800 מיליגרם לאדם, שוב עלייה מ-100 ל-800, ואם אנחנו מסתכלים על מה קורה בישראל, שוב אותה עלייה דרסטית, אבל אנחנו עולים מסדר גודל של 10 ל-150. זאת אומרת, גם כאן, כשאנחנו מיתנו, כשהתחלנו למתן את השימוש, כמו שאנחנו רואים אותו פה בתחילת שנות ה-2000, אנחנו נמצאים במקום שבו הייתה ארצות הברית בערך בשנים האלו, מבחינת השימוש. כך שצריך להיות מודעים למגמה, ולדעת שמה שקורה שם, אותו גל הצונמי הזה שישנו בארצות הברית, כמו שהוגדר שם, הוא יכול לאט לאט לזחול ולהגיע גם לכיוון שלנו, אבל בפרופורציות אנחנו נמצאים במקום לגמרי שונה מהמקום שבו נמצאים האמריקאים. אם אנחנו עושים עוד זום אין,
אז יש לנו שתי תת אוכלוסיות שאנחנו יכולים להסתכל עליהם. אחד זה חולים שמאושפזים. אנחנו ברמב"ם עשינו במשך השנים שתי עבודות ועקבנו אחרי השימוש באופיואידים כפי שהוא נרשם אצלנו בבתי המרקחת, ואנחנו רואים כאן מה קורה בשנות ה-90, ובשנות ה-90 אנחנו רואים את אותה עלייה מתונה שראינו, כמו שראינו במדינת ישראל, רק אחר כך הייתה הקפיצה הגדולה, וזה מראה כאן סך הכל מה קורה ברמב"ם. אנחנו רואים שהכפלנו פחות או יותר את המינון במשך 10 שנים, שזה הדבר מאוד, מאוד חיובי. כאן בצבעים השונים אנחנו רואים את היחידות השונות, זה כירורגיה, אנחנו רואים שבכירורגיה הייתה עלייה גדולה, ובאמת הכפלנו גם את כמות האופיואידים שמקבל חולה בממוצע לניתוח. כאן בירוק אנחנו רואים את האונקולוגיה. המחלקות הפנימיות חלה גם עלייה מסוימת במשך השנים, זה בצהוב, ובפדיאטריה, בעיקר בגלל הפדיאטריק אונקולוגי, אנחנו רואים שיש גם איזושהי מידה מסוימת של עלייה. סך הכל מה שקרה בבית החולים מתאים למגמה שישנה בארץ באופן כללי. עקבנו אחרי כן במשך כמעט עשור נוסף, זה מ-2002 עד 2009, אנחנו רואים שכאן, דווקא בשנים האלה שבהם הייתה הגדילה, כאן אנחנו רואים שאצלנו, לפחות בבית החולים, אנחנו רואים שיש ככה פלוקטואציות כאלו, אבל אנחנו לא רואים שיש המשך עלייה במינון השימוש באופיואידים, אלא אנחנו כאן נעצרנו בבית החולים. לעומת זאת, פרופסור שוורצמן והקבוצה שלו בדקו מה קורה בקהילה באותם שנים, פחות או יותר, אלה שנות ה-2000, ואנחנו רואים דווקא בקהילה עלייה והכפלה במינון בשימוש באופיואידים, כך שקרוב לוודאי, שוב, זה משקף את העלייה במודעות לצורך בטיפול בכאב, והשימוש באופיואידים שישנו בקהילה, שזה דבר שאנחנו מברכים עליו. אז אם אנחנו מסכמים את הדברים האלה, סך הכל המגמה העולמית היא מגמה, כמו שאנחנו רואים ב5 או 6 שנים האחרונות, מגמת שינוי. אם קודם ראינו, הלכנו לכיוון של מ-under-treatment לכיוון של reasonable-treatment, אנחנו רואים שיש איזושהי מגמה בכלל עולמית, אנחנו מדברים, ללכת בכיוון ההפוך, חזרה. ובחלק מהמדינות אנחנו נמצאים במצב של over-treatment, והם מנסים, בעיקר בארצות הברית, ישנם מי שהולך לכינוסים רפואיים שעוסקים בנושא של כאב, ספציפית יותר באופיודים, בארצות הברית, הם מנסים, המטוטלת אצלם נמצאת כאן בשלב של over-treatment, והם מנסים להביא אותו למצב של reasonable treatment. ובשיחה שהייתה ללא מזמן עם מישהו שעוסק בכאב בבוסטון, הוא אמר לי שהם לא רושמים יותר אופיואידים לחולים כאב כרוני, בכלל. זאת אומרת, זה קצת לשפוך את התינוק עם המים. אני רוצה לסיים באמירה שחלק מכם אולי מכירים, אני מרבה לצטט אותה, של וולטר, שכתב את זה כבר לפני 300 שנה, ולא נתן הרבה מחמאות, לא לרופאים ולא לרפואה, ואמר שרופאים, מה שהשתנה אז היה מן, עכשיו זה לא רק מן, עכשיו יש הרבה וימן, ואפשר לברך על השינוי הזה, שרושמים תרופות שהם יודעים עליהם מעט למחלות, כדי לרפא מחלות שעליהם יודעים פחות, לחולים שהם לא יודעים עליהם שום דבר. אז הכנס הזה נועד כדי לתת לנו הבנה יותר גדולה על החלק הראשון, על התרופות, כדי שנכיר אותן ולא יוכלו להגיד שאנחנו יודעים עליהן מעט. לגבי המחלות, אז הזכירו לפניי כבר שאנחנו רואים היום את הכאב הכרוני כמחלה שעומדת בפני עצמה, ואנחנו לומדים עליה יותר ויודעים יותר. לגבי החולים עצמם, אנחנו מנסים לאפיין אותם היום, וישנם מאמצים גדולים להכיר את החולים יותר ולדעת במה שנקרא personalized medicine, שהיא מתקיימת באונקולוגיה, או מתחילה לפחות להתקיים באונקולוגיה ואולי תחומים אחרים ברפואה, אבל גם ברפואת הכאב אנחנו מנסים לאפיין יותר מי הם אנשים שנמצאים בסיכון לא ליהנות מטיפול באופיואידים, מי אנשים הם שנוטים לפתח בכלל כאב כרוני ולגלות אותם בשלבים הראשונים, אז זה כבר לכנסים הבאים. אז אני משוכנע שהמרצים הבאים שיבואו אחריי באמת יעזרו לכם להבין יותר לעומק את הפרוס וקונס בנושא של אופיואידים במצבים שונים ואצל חולים שונים. ותודה רבה והמשך יום.